קו חוץ עכשיו, שלום יניר קוזין. שלום ירון. אנחנו מתחילים מאיזשהו חוב שנוצר לנו מהשבוע שעבר. תחקיר שאתה פרסמת כאן על האנטישמיות ברשת, כבר גורר הדים במערכת הפוליטית. כן, ירון, הכתבה הזאת ששידרנו, כמו שאמרת, על האנטישמיות החדשה ברשת, נשאה גלים אל מסדרונות הכנסת. קודם כל, בואו נראה תזכורת קטנה. גילויי האנטישמיות ברשת הופכים לאלימים ובעלי השפעה חזקה יותר על חיי היהודים בתפוצות. ולשלטונות החוק אין אמצעים להתמודד עם המגמה. The Jews have an amazing talent for sniffing out weaknesses in others and then figuring how to turn those weaknesses to their own advantage. כן. כן, אז הכתבה הזאת באה צפה גם חבר הכנסת יואל רזבוזוב מיש עתיד, שהוא גם יושב ראש ועדת הקליטה, העלייה והתפוצות, והוא החליט להרים את הכפפה ולערוך דיון כבר השבוע בנושא האנטישמיות ברשת. הוא אומר שהוא ינסה להילחם בזה, ואנחנו באמת ניסו להבין, אבל כיצד אפשר באמת להילחם בתופעה כזאת ברשת? בוא תראה מה הוא אמר. מה שראיתי בכתבה, וכשמראים לך את זה, ממש נותנים לך, שמים לך את הנתונים ממש בפנים, ומראים את האתרים, את הקבוצות בפייסבוק עם הנושאים האנטישמיים, ופשוט איך מדברים על ישראל. אני חושב שאנחנו הרבה מדברים, אבל פחות עושים. כמו שאנשים אחרים עושים את זה נגדנו ומשתמשים ברשת ככלי להגברת האנטישמיות, אותו דבר אנחנו יכולים לתת תגובה ולהחזיר מלחמה. כי אני חושב שבמערך האינטרנט אנחנו לא פחות טובים בעולם מאחרים. בזה הוא צודק, ואנחנו כמובן נהיה בדיון הזה ונעביר ממנו קטעים בתוכניות הבאות. בוא נדבר על 10 שנים לפייסבוק, יניר. כן, 10 שנים להיווסדה של רשת החברתית פייסבוק, וכבר הכל נאמר על התרומה האדירה של הרשת החברתית הזאת לחיינו, וגם להרס הפרטיות שלנו. ואתה יודע, מדברים הרבה על פייסבוק, אבל מה יקרה אם יום אחד פשוט כל זה יימחק, ייעלם? האם אנחנו אלה ששולטים ברשת החברתית, או שאולי היא שולטת בנו? הסרטון הבא מנסה לנבא. Mitch, what's going on? You haven't heard? Zuckerberg deleted Facebook. And then he killed himself. Forever. We should be fine without Facebook, right? Do I know you? We had 7th grade math together. I'd like to request that you be my friend. We thought we had control over the social network. You're acting crazy. Comment deleted. How did you get in my home? You haven't updated your privacy settings. Hey, everybody, look at my cute little dog. Isn't she adorable? I can't remember anybody's birthday anymore. Here comes another summer album. It's time for you to log out. We can't live like this anymore. We're taking back Facebook. כן, זה עידן שאחרי פייסבוק, וגם אנחנו נצטרך להמציא את עצמנו מחדש. בוא נעבור לאובמה, יניר. כן, נשאר בארצות הברית. אובמה נשא השבוע את נאום מצב האומה שלו, ואמר שזו שנת פריצת הדרך של ארצות הברית. המון, נאום עם המון המון פאטוס, זה תמיד קורה. ומה עושים ברשת? אוהבים תמיד להציק ולהוציא מהקשרו. אז בוא תראה את הרמיקס הבא. Thank you. Thank you very much. Now shut up. Send your kids to college. I promise that when they graduate, they will be required to pay for 2 wars, 2 tax cuts, and all of their debt will be forgiven after 200 years. In the 21st century, Democrats, Republicans, business leaders, and economists are a really bad idea. It's time to try something new. And the idea here is simple. I'm not the first president, but I am determined to be the last. Why would we be against that? Tonight I want every American to know this. You lose, I win. איזה יופי. ירון, you lose, I win תמיד. טוב, אבל בוא נסיים כאן את הפינה עם משהו קצת אופטימי. אנחנו תמיד מדברים על מלחמות ודברים רעים, על קים ג'ונג און ואיראן. בוא ננסה לחלום רגע איך היה נראה העולם אם הכל היה שלב ושלום. הנה הסרטון הבא מנסה לנבא את העולם הזה. בוא תראה. Mikael.
make love, not war. איזה אוטופיה. וזאת פרסומת לדאודורנט, השם ישמור, לא יודע מה הקשר. לא מסריח לפחות. יניר קוזין, תודה רבה לך.